טוב, יאללה, כיף שבאתם. ביי. כן, היה כיף. ביי. ביי. טוב, נו, כנראה שקצת נסחפתי עם הסוד הזה שלנו. וואלה, אתה חושב? אבל אמרנו שלא מדברים על זה, עד שזה לא סופי. אפילו רפי אמר. נכון שהוא אמר? טוב, הבאנו יין, אז בואו נעשה לחיים חוץ מטלי, טלי. לא שותה? מים. מים, תביא למים. טוב, אני צריכה ש... ברור, שבי. יש לך מים? כן, כן. אני אמצא. מה, אחי? גידי, מה קורה? הוא מחובר לכיסא הזה. חייתם. 4 שנים גרים פה בחיים, לא ראיתי אותך יושב עליו. זה קרה לאחרונה. התחברנו. אוקיי. מה זה היה? את יודעת שהדירות של מכתפות. אפילו רפי אמר. מה רצית שהם יגלו וירוצו לקנות ואנחנו נצטרך לחכות לשלב ב'? בסוף לא יישארו דירות. בסוף לא יישארו לנו חברים. נכון, אנחנו תמיד אומרים שאי אפשר לקנות דירות במרכז במחיר שפוי. אז זהו, שגילינו, שיש מקום... נדמה לי? או שלא טעמתם מהקשיו? אה? קשיו? אביחי? קשיו? קשיו? מה היה? לא, אני בסדר, תודה. בקיצור, טלי, המקום נקרא... אה, גוז קטן וחמוד כאן. לא, באמת לא, תודה. בקיצור, המקום נקרא ירוקה... בוא נשחק משחק. אם הייתם מגוז, אז גוז הייתם. אני אתחיל. קשיו. בסדר, נכון, גם רפי אמר, באמת אין דירות במרכז הארץ במחירים האלה, אבל מה אתה מתנפל עליהם, אה? ומה הקשר קשיו? אחרי לדעת, היא לא יכולה... אבוש! מה, מאמי? יאלי נושמת בקול ומפרה ללשון. אני יכולה להיות איתכם? פחות חמודה, פחות מתאים. אבא, בבית החדש יהיה לי חדר לבד. איזה חמודה הוא. תודה שינה חמודה, את חולה איזה בית חדש. מה אמרת שאני יכולה? יאללה, קחי, קחי. טוב, מה מפעם הבאה אנחנו הולכים לחברים שלי. אין חגיגה. אתם הבטחתם, אמרתם שעוברים לדירה חדשה ושיהיה לך חדר משלי! נו, תספר להם וזהו. עכשיו. בסדר. אז מה שרצינו לספר לכם זה שאנחנו כנראה, זה עוד לא סגור, קונים דירה בפרויקט הירוקה באופרים. זה פרויקט חמוד מאוד, ויש שם סוכן מכירות כזה מתוק, קוראים לו רפי. כן, איך אתם יודעים? פרויקט במחירים של פעם. שיש בו מלא משפחות צעירות וחינוך איכותי. יישוב קהילתי עירוני, קהילה תוססת, בעירה כפרית. וכמו שרפי אומר, הכל משפחתי כזה, כי חבר מביא חבר, אב מביא אחות. אז גם אתם וגם אתם. קלוט את הכיסוי. גדול. אחלה רפי שבעולם. כן. זהו, זה כבר לא סוד. בפרויקט הירוקה באופרים מציעים לכם דירות מדהימות היום במחירים של פעם. מעניין אתכם? אדיר! הקליקו על הקישור כאן על המסך, או חפשו אותנו בגוגל, או שתתקשרו לרפי. אהלן, זה רפי. אם נשמע לכם מתאים, דברו איתי. נקבע פגישה. כוכבית 9710. ניפגש. טוב, אבל לא מגלים באיזה בניין.